היי, היום אני רוצה לדבר איתכם על התעללות ועל בריונות ברשת ובכל מקום אחר. אני ילדה שעוברת התעללויות. ילדה שחווה בריונות כל חייה. רציתי לספר לכם מהי התעללות, למה היא גורמת ומה היא עושה. קודם כל, בריונות היא מקור מוות. היא דבר שממנו אנשים מתים, מתאבדים, הורגים ומתים. אני אספר לכם את הסיפור שלי. אני ילדה בכיתה ו' שהרבה ילדים לא שונאים אותה. הם עושים כל דבר שבעולם כדי לעשות לי רע. אני רוצה להראות לכם את ארבעת הדברים שקורים מהתעללות ועד הסוף. זה ארבעה דברים שאלה מה שאני חווה אותם כרגע. התעללות, בריונות, בכי ומוות. זה מה שקוראים להרבה אנשים להתאבד. זה מה קורה. в туалете. אמנדה טוד, פליסיה גרסיה, דוד המזרחי. אם אתם לא מכירים, יש גם מפורסמת, יותר נכון, שגם היא סבלה מהתעללות, בריונות. היא זמרת מפורסמת וגיבורה. דמי לובטו, האישה שגרמה לי להמשיך לחיות את חיי כמו מה שאתם רואים עליי כרגע הרביצו לי. מקודם חטפתי מכות, חטפתי ירידות, הצקות, צחוקים ועוד הרבה דברים. אלה דברים לא אנושיים. אלה דברים שאף אחד לא היה רוצה לחוות. אף אחד. אז תזכרו, התעללות היא מקור מוות. קחו את זה ללבכם ותפסיקו עם זה. מקווה שנהנתם.